טוב, אז בשאלה הזו יש לנו רשימה, ואנחנו צריכים בעצם לבדוק אם יש לנו יותר מספרים זוגיים, יותר מספרים אי-זוגיים, או שוויון. במידה ויש לנו יותר זוגיים, אז אנחנו נחזיר Z, במידה ויש יותר אי-זוגיים, נחזיר E, ובמידה ויש שוויון, נחזיר S. אז שוב פעם, שמרנו מצביע לראש הרשימה, על מנת שנוכל לשחק איתו. יש לנו פה שני משתנים ששומרים לי כמה מספרים זוגיים וכמה אי-זוגיים. כמובן שאני רץ על הרשימה באמצעות P get next, while P שונה מנל, זה כבר אנחנו מכירים. אם ה-get value שלי, כלומר איפה שאני עומד, ה-value שלו הוא זוגי, אז נגדיל את ה-even, אחרת נגדיל את ה-odd. אם CNT גדול מאוד, אם even גדול מאוד, אז נחזיר E, אם ההפך אז O, ואם שוויון, ואם לא החזרנו כלום, אז מן הסתם יש לנו שוויון, אז זה יהיה S. אגב, ביקשו מאיתנו להחזיר Z משום מה, אבל החזרתי E, כי E זה even באנגלית. בכל אופן. זהו, אין פה יותר מדי משהו מסובך לגבי הרשימה. לרוץ עליה, באמצעות P get next, ו-P get value לקבל את הערך. וזהו, תודה.